דורון, מה קורה במושלת? בסדר גמור, אנחנו עושים קצת קונספט שונה. קודם כל אנחנו מגיעים לכל הארץ. מראש הנקרא עד אילת, משלוחים עד הבית. שכל הארוחה, כל הערכה, אנחנו מכינים ערכה שלמה, כוללת 11 פריטים, כל מארז ב5 מנות. סך הכל 55 מנות, 800 שקל, ובפריסה ארצית. זה חלק מהמנות שאתם רואים פה. פה אלה. אלה המנות, יש פה צלי בקר, ברוטב יין, יש פה ירקות הגינה, פשטידת פטריות, פרגיות ממולאות. מתי מקבלים את זה? מקבלים את זה 3 ימים לפני החג, מתאמים זמן הגעה. איפה שמים את זה 3 ימים לפני החג? למי יש מקררים בקנה מידה כזה? ואיך מחממים את זה שיהיה לזה טעם חצי מקרר, חצי פריזר, זה בסדר. זה מגיע, מוכן, ארוז, קפוא. מפשירים את זה יום לפני, מחממים את זה בתנור, או על פלטה של שבת, כי האריזה מתאימה לפלטה של שבת. מתי אתם מכינים את זה? מתי אתם מתחילים להכין? אנחנו התחלנו למכור, המוקד ההזמנות שלנו נפתח כבר יום אחרי פורים, ב-27 למרץ. והטרנד הזה הוא כל כך תופס, שאנחנו כבר, נכון לאתמול, 60% מהפעילות שלנו כבר סיימנו למכור. אנחנו עובדים לפי ליין מסוים, אנחנו נגדיל את זה, אבל כמובן, כל הקודם זוכה. אהלן זמי. יש פה, הנה, מנת מכונית זה גם הנושא של הפשטידה. של? מה? פשטידת פטריות. פה? כן, וגם מלקת ירקות. נהדר. במה הם ממולאים? זה פרגיות ממולאות בבשר. יש פה את הצלי בקר. 800 שקל ל5 אנשים, זה מה שאתם עושים. 800 שקל, הערכה כולה מתאימה בין 7 ל9 אנשים. אוקיי? בערך 100 שקל כולל הובלה עד הבית.